אוקיי, חברים, תגידו, מה אנחנו עושים עם העובדה שלפעמים ניב, שזה אני, מדבר בסרטונים ממש לאט? מה עושים עם זה? אז יש שני דברים שאפשר לעשות עם זה, אבל לפני כן אני רוצה להסביר לכם. לפעמים אני מדבר קצת יותר לאט בסרטונים, כי אני חייב לפנות למכנה משותף רחב, אוקיי? אני לא יכול לדעת דרך המצלמה, בטח לא בזמן ההקלטה, מה הרמה של כל אחת ואחד מכם. יכול להיות שאת עשית כבר פסיכומטרי בעבר, וכרגע את באה לתקתק פה עניינים, אני צריכה לשפר רפואה, אני חייבת להיות רופאה. ואתה יכול להיות פעם ראשונה עם החומר הפסיכומטרי, וחייב את הכל מוסדר, שלב אחרי שלב, לבנות קיר מלפנים, לרדת באיזה משפך, איך שבא לכם לדמות את זה. שני דברים אפשר לעשות. אחד, מעל כל סרטון כתבנו לכם מה יש בסרטון, אז מי מכם שרוצה לדלג ישר לשאלות לדוגמה, עזוב אותי מהקדמות על הלוח, לא צריך את הרקע, לא צריך כלום. לגיטימי, אבל לא במחיר שאחרי זה בתרגול אתם טועים. בסדר? אחריות שלכם. אתם יכולים לנסות את זה, לראות עובד לכם, עובד לכם, לא עובד לכם, לא עובד לכם, או בכלל לקרוא גם את השיעור הכתוב. הדבר השני שיכול להיות רלוונטי לכולכם, אם אני מדבר לאט מדי, אז בנגן הוידאו שלנו יש אפשרות לזרז אותי. תנגנו אותי פי 1.25, מי שרוצה לשמוע אותי בקול של חתול צרוד, אפילו יותר מבדרך כלל, לכו על פי 1.5. אלה שני הדברים. או לזרז אותי, או ללכת ישר לחלק שאתם רוצים בסרטון, ואני אמשיך לפעמים לדבר לאט.